שלום חברים, הפעם ניתן טיפ איך אפשר לשכנע מישהו לבוא לקראתך, לעזור לך באיזה עניין. לדוגמה, אתה רוצה לבקש מהפקיד בבנק לבוא לקראתך באיזה נושא, בהנחה שהוא יכול להחליט אם לבוא לקראתך או לא, איך לשכנע אותו, איך לשכנע אנשים בדברים. אז מה שצריך לדעת זה שאנשים מסיבות כאלה ואחרות, הם רוצים להרגיש טוב, הם רוצים לאהוב את עצמם. ואחת הדרכים לקבל ממישהו משהו, זה על ידי זה שגורמים לו לאהוב את עצמו. על ידי זה שנותנים לו משהו. נותנים לו משהו, ואפילו יותר מזה, עושים התנאיה בין הטוב שנותנים לו לבין הדבר שרוצים ממנו. לדוגמה, אומרים לו, קח 100 שקלים, אם תביא לי את מה שאני רוצה, אם לא, לא תקבל את מה שאני, את מה שאתה רוצה שאני אתן לך. עד כאן זה הגיוני, אם תגיד לו, קח כסף, תביא לי את מה שאני רוצה, הוא יאבד את מה שאתה רוצה לתת לו, אם הוא לא ייתן לך את מה שאתה רוצה. אבל אתה לא יכול לבוא לפקיד בבנק ולהגיד לו, קח כסף, נכון? או לבוא למישהו בשירות איפשהו, ובשירות הציבורי להגיד לו, קח כסף, זה לא עבוד. לכן, אפשר לתת לבן אדם משהו אחר, אפשר לתת לו ערך. לדוגמה, אנשים רובם מתוסבכים עם עצמם ורובם מרגישים רגשי נחיתות, ולכן אם אתה תיתן להם ערך, אתה עושה להם טוב, ואז יחסית הם ייתנו לך את מה שאתה רוצה. לדוגמה, נגיד עכשיו אתה רוצה מהפקיד איזה משהו, אז תיתן לו ערך. מה זאת אומרת תיתן לו ערך? לדוגמה, אל תדבר אליו כמו לזבל, אל תיקח את השנאה שיש לך ותוציא עליו, אל תדבר איתו כמו אנשים אחרים, דבר איתו בצורה מכובדת, שלום, בוקר טוב, מה שלומך? תן לו כבוד, תתייחס אליו כאל בן אדם. תתייחס, הבן אדם שאתה רוצה מן המשהו, תתייחס אליו כאל בן אדם, הוא בן אדם. הוא לא רובוט, הוא לא בן אדם רע, הוא לא בן אדם רשע. למרות שהוא שולט באנשים, אבל הוא מסכן כמו כולם. הוא שונא את עצמו לא פחות ממה שאתה שונא את עצמך. דבר איתו בכבוד. שלום, בוקר טוב, מה שלומך? אפשר בבקשה לשאול שאלה. שומע, אני צריך בבקשה ככה וככה, אני יודע שאתה יכול ככה וככה. לדבר בצורה מתחנחנת, בסדר? לדבר, להכניף, לתת לו כבוד, לתת לו איך לשדר לו שהוא יותר חזק ממך, שהוא האלוהים שלך, שאתה צריך אותו, שאתה משתחה ובפניו, שאתה קורא הברך. עכשיו, לא בצורה של בבקשה תרחם עליי, לא בכיוון הזה. זה הוא יגיד לך, עזוב, לך מפה, אתה משוגע, צא מפה. כי הוא לא רוצה להרגיש שאתה תנשק לו את הכפות רגליים, הוא לא רוצה את זה. אבל תן לו ערך, תן לו להרגיש שהוא חזק ושאתה חלש, שהוא חזק ביחס אליך, שאתה צריך אותו. תן לו ערך, תשדר לו שיש לו כוח, תדבר בצורה יפה. אל תבקש את מה שאתה רוצה, אפשר ככה וככה? למה שאני אתן לך? מי אתה בכלל? אני עכשיו יש לי כוח עליך. שימו לב. אתה בא לפקיד ואומר לו, אתה יכול לתת לי ככה וככה? לא אתה יכול. תן לי ככה וככה, בבקשה תן לי ככה וככה, או אפשר ככה וככה? הוא, בראש שלו, יש לו המון שיקולים אם לתת לך או לא את מה שאתה רוצה, אבל בראש שלו הוא עושה חישוב, אם אתה מבקש את זה בצורה לא יפה, אז כשהוא אומר לך לא מוכן, הוא מרגיש שיש לו כוח עליך. אתה אומר לפקיד בבנק, תוותר לי על הטופס הזה. בהנחה שהוא באמת יכול לוותר לך על הטופס. אם אתה אומר לו, למה אני צריך את הטופס הזה? לא רוצה את הטופס הזה. מה אתם דופקים אותי שאני צריך את הטופס הזה? אתם זבלים, מנסים לנצל אותנו. לא רוצה להביא את הטופס הזה. מה אתה עושה? אתה בעצם משפיל אותו. אתה מספר לו שהוא בן אדם רע. אתה מספר לו שהוא זבל. ואז הוא, כדי לא להרגיש רע עם עצמו, הוא יגיד לך, לא אדוני, זה ככה צריך, ולא טוב לך, לך למקום אחר ולך לעזאזל. למה? כי אתה שפלת אותו. הוא מרגיש רע, והוא עכשיו רוצה להרגיש טוב, אז הוא אומר לעצמו, כל החיים שלי רעים, לפחות יש דבר אחד שעושה לי טוב, שאני יכול לשלוט באנשים, לפחות אני יכול לשלוט בך שאתה תביא את הטופס. זאת אומרת שכשהוא אומר לך, לא רוצה לתת לך את מה שאתה רוצה, הוא מקבל ערך כי הוא מרגיש כוח. הוא אומר, אני הצלחתי, אני אמרתי לו לא, אז הוא מקבל ערך וכוח מזה שהוא מסרב לבקשה שלך, כי אתה ביקשת את זה בצורה לא יפה, אתה ניסית להנמיך אותו,
להגיד לו, מה אני צריך את זה? מה זה? מה הבעיה שלך? תן לי, אתם מושחתים. אתה מנמיך אותו. הוא מרגיש רע. הוא רוצה להרים את עצמו. איך הוא ירים את עצמו? על ידי שהוא יגיד לך לא. יש לו, אתה עושה לו אינטרס להגיד לך לא. לעומת זאת, אם אתה בא ואתה מנצל את זה שכולם מתייחסים אליו כאל מושחת, כי כולם תוקפים אותו ומאשימים אותו, ואתה בא, אומר לו, אני פונה ללב שלך, אדון דרבנן, בבקשה, אני צריך ככה וככה וככה, לאו דווקא במילים האלה, לאו דווקא בניסוח הזה, אבל בקונספט הזה, אני לא מאשים אותך בכלום, אתה לא חייב לי כלום, אבל תעזור לי, בבקשה, אני במצוקה, ברמה האנושית, בבקשה, זה וזה וזה, אתה נותן לו ערך, אז הוא ירגיש יותר כוח כשהוא ייתן לך, כי אם הוא לא ייתן לך את מה שאתה רוצה, הוא ירגיש שהוא זבל, הוא ירגיש שהוא לא עוזר לבן אדם חלש. ושימו לב, אתה יוצר לו התנאה, אתה מבקש ממנו בקשה בצורה כל כך יפה, שאתה גורם לו לחשוב שאם הוא יעזור לך במה שאתה רוצה, אז הוא בן אדם מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד זה, אני יודע שאתה בן אדם מאוד מאוד טוב, אני יודע שאתה אכפת לך, אני יודע שאתה לא סתם, יוצר התנאה, אני לא אומר מה המילים לומר ואיך לומר זה, אבל בגדול אתה צריך ליצור לו התנאה שיש ערך שהוא יקבל, שזה אומר שיש מחשבה שהוא יוכל לחשוב על עצמו, שהוא רוצה לחשוב על עצמו, ושהוא יוכל לחשוב אותה על עצמו רק אם הוא ייתן לך את מה שאתה רוצה. אז אתה יוצר לו התנאה לתת לך את מה שאתה רוצה, כי הוא אומר לעצמו, אוקיי, אם אני רוצה לקבל את הערך מהבן אדם הזה, כי הבן אדם הזה אמר לי שאני בן אדם טוב, אבל אני בן אדם טוב רק אם אני אתן לו את מה שהוא רוצה. אז אני אתן לו את מה שהוא רוצה בשביל שאני ארגיש שאני בן אדם טוב, ואז הוא נותן לך את מה שאתה רוצה. או שזה מגדיל את הסיכוי שהוא ייתן לך את מה שאתה רוצה. לעומת זאת, אם אתה בא אליו בקטע של אתה חייב לתת לי, אתה בעצם יוצר לו אינטרס לא לתת לך. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר לכתוב איך לשכנע אנשים, איך להשפיע על אנשים ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.